זה סיפור אמיתי, אני מאחל לכם לעשות עסקים בארץ ישראל ולהסתכר, אבל יכול לקרות שבן אדם נסע לסין לרגל עסקיו, כשהוא חוזר חזרה מסין לארצות הברית, לפי מי שמכיר איך שהמפה בנויה, הוא נוסע יום רביעי לילה, כן? הוא יגיע לארצות הברית, יהיה לו יום רביעי בוקר. האדם הזה התפלל תפילת שחרית של יום רביעי. הוא אמר כבר שיר של יום רביעי. הוא כבר הניח תפילין של יום רביעי. הוא מגיע לארצות הברית ביום. ביום רביעי ביום. האם הוא צריך עוד פעם להתפלל שחרית? האם הוא צריך עוד פעם להניח תפילין? האם הוא צריך להתפלל מנחה עוד פעם? עבר לו לילה באמצע? מה? עבר לו לילה באמצע? לא, הסיפור עם הרבי הוא על חג השבועות, אז זה שונה. חג השבועות יש לנו הלכה שאומרת שהוא לפי הספירה האישית של האדם. אני לא מדבר על חג השבועות שהוא לפי הספירה האישית. האדם הזה היה כבר ביום רביעי, הוא כבר אמר שיר של יום רביעי, הוא כבר אמר. השאלה הכי יפה שאמרתי בשלנו. יום, זה מדהים השאלה. נו, בוא נראה אותך עכשיו. תפילין, תפילין, מה אכפת לי שיניח? תפילין? שמונה עשרה עוד הפעם. בזמן הזה אין לנו נדבות. ומה עם ברכת השתבח? אפשר לעשות אותה נדבה? אני שואל איך זה יכול להיות. בסדר, יצא. הוא יצא בבוקר, התפלל בסין, שחריס, אני לא יודעת. הוא עבר עליו יום רביעי בסין. התפלל שחרית, מנחה וערבית. מתי עלה למטוס? יום רביעי לילה. יום רביעי בלילה הוא הגיע לך למטוס, הוא התעורר בארצות הברית עוד פעם יום רביעי בבוקר? אני לא יודע, הבוקר של החבדניקים זה עד השקיעה, אז הוא הגיע יום רביעי. בוקר דה אברהם. למה כתוב בקבלה שיש מושג שנקרא בוקר דה אברהם? כי יש בוקר של אברהם ויש בוקר של חבד. כל בוקר והבוקר שלו. יש את הסיפור הזה בשביל שנכנסו לארובה ואחד יצא נקי אחד. אני אומר, איך זה יכול להיות? אמריקה במערב. אני אגיד לך משהו. ארובה מהמזרח. אני אגיד לך משהו, תאמין לי, תאמין לי שלא פתחתי את הגלובוס לבדוק איך זה קורה. הבן אדם פשוט שאל את השאלה, חי וקיום. אני אומר לך, הייתי ביום רביעי, ועכשיו אני ביום רביעי בארצות הברית. אחר כך פתחתי בספרים, ראיתי שיש דבר כזה, כנראה תלוי מאיפה אתה נוסע. אני לא בקיא, איך אומרים, במסלולים של המטוסים, אבל הדבר הזה יכול להיות. לא נדמה לי, אני לא מספר לכם סיפורים של נדמה לי, אני מדבר איתכם דבר שהיה. אז אם אתם לא שואלים על שחרית, אז נשאל לפחות על תפילין, ונשאל על מנחה. כתוב בברית, שאם הוא יצא ביום שלישי מהארץ, לא, כי שם אבל כתוב הסיבה שצריכים לעבור עליו כך וכך זמנים כדי שיבלע בו אדם, אז פשוט לפי הזמן, אז אני יכול להבין את זה. אבל כאן היהודי הזה נוצר לו שבוע בין שמונה ימים. יום ראשון, שני, שלישי, רביעי א', רביעי ב', חמישי, שישי, שבת. השאלה היא, האם הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו להניח כל שבוע תפילין שבע פעמים, ולהתפלל שבע פעמים תפילת 18 שחרית, או שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, לא מעניין אותי, ואם אני אברח פתאום, אתקוף לכם עוד יום בתוך השבוע, אתה צריך להתפלל באותו היום או לא? כן, שאלה מהותי. כן, נולד. יום או יום הרב את המדע שלו. הרב, אם הוא היה לוקח איתו תינוק, שהיה ביום הזה. לא, לא צריך. נולד יום? והיה לו הברית, איך לחשב את זה? הוא כבר סיכם, זה שמונה ימים, 24 שעות, שמונה פעמים זה מספיק. ברור ששם יש לנו הסבר לזה, כי צריך להיות שמונה. אבל כאן יש לי פה שאלה מהותית. צריך לטוס להרוויח עוד יום. לחזת לגלגל. לא צריך. יש מציאות חבר'ה, ובספר לב השבת אני מתייחס למציאות הזאת, שבן אדם יכול לנסוע סביב כדור הארץ, ושכל החיים שלו לא יהיה לו שבת אף פעם. הנה, שבתה? כן. בן אדם ייסע כל החיים שלו ולא יהיה לו שבת אף פעם. איך זה?
יש. אבל זה משהו אחר, זה משהו אחר. הוא תמיד יגיע לאיזשהו מקום ששם לא שבת. אבל זה משהו אחר, זה שונה. לא, אני לא אמרתי שזה שווה, אני רק סיפרתי להם שיש דבר כזה. יש דבר כזה, איך יכול להיות? תסתכל בשלב השבת. אבל אנחנו שמענו שאילן רמון, הוא שאל, אבל אילן רמון היה פטור מכל המצוות. למה? מפני שבתוך החלל, איפה שאין שמיים ואין ארץ, אני אגיד לכם עוד יותר, באלסקה. באלסקה. אין לך שם יום, אין לך לילה, אין לך שבת, אין לך חג. כל המצוות שאנחנו מקיימים שם, זה כדי שכשנחזור לעולם הזה, לא נשכח אותם. הם מקיימים את המצוות רק על הקטע. איך אתה יודע מתי נכנסת שבת? איך אתה יודע מתי יוצאת שבת? זו החלטה שלה, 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 לפי מחזוריות של, 24 שעות, יוצרים לוח, יוצרים החלטה, וזה הכל. גם אילן רמון, מה שהוא עשה, נכון, הוא יכל לעשות קידוש, הוא יכל לברך אפילו את הברכה, וזה היתר מיוחד לעשות את כל הדברים הללו, והוא לא חייב בהם, קודם כל, לפי מה הוא עשה אותם, לפי המקום שממנו הוא יצא. הוא יצא מארצות הברית, הוא סופר 24 שעות לפי הימים של ארצות הברית. אבל הוא לא נמצא בזמנים של יום ושל לילה, והוא לא נמצא בזמנים של קריאת שמע של שחרית וקריאת שמע של ערבית, משום שיש לו דקה יום, דקה לילה, דקה יום, דקה לילה. הוא לא חייב לעשות את הדברים כמו שהם בחלל, הוא עושה את זה כדי לזכור כשהוא יחזור לחלל שהוא לא ישכח מה זה שבת, שהוא לא ישכח מה זה פסח, אין לו שום חיוב. אם אתם רוצים לפתוח... זה לא גמרא, זה לא... זה לא, זה חיוב לפי המקום. ואנחנו תחת השמש, תחת הירח, תחת כל זה. מי שלא נמצא תחת זה, הוא לא חייב במצוות. זהו. אז לכן, ממנו אני לא מביא שום ראייה. אני מדבר איתך, אדם שנמצא בתוך הגלובוס. הוא איתנו, הוא פה. הוא חייב בכל המצוות, ויש לו עוד יום רביעי אחד. יש לו הוכחה בעקיפין. יש לו הוכחה בעקיפין. דוגמה, הוא היה טס. לא בכלל, פה. אם הוא היה טס, בוא נגיד, הוא היה טס במטוס כמה פעמים מסביב כל כך. נכון. הוא לא צריך חייב להניח כל פעם תפילין, כל... כל רגע. כל רגע. זה מהעקיפין, זה לא יש... קיצור, בקיצור, התשובה היא, הפוסקים שהפותח דנו בזה, הפוסקים. ויש כאלה שאומרים כך, ויש כאלה שאומרים כך. אני חושב שמאדמו"ר הזקן די ברור שצריך הכל. וזה די ברור מהשולחן ערוך המפורסם, שתמיד אני מביא אותו, אני תמיד מביא את השולחן ערוך הזה, והאדמו"ר הזקן רק לא שמים לב שהוא מתייחס גם לקריאת שמע וגם לתפילה. זמן קריאת שמע ותפילה וזמן כניסה שבת ויום טוב, שהוא גם כן בכל מדינה ומדינה לפי הימים והלילות שלה, כי הוא עת רצון שלמעלה וייחודים העליונים שבקריאת שמע ותפילה הוא למעלה מגדר המקום, והזמן רק מאיר למטה לכל מקום ומקום בזמנו הראוי לו. כלומר, שאם אני הייתי ביום רביעי בסין, הייתי חייב תפילה של יום רביעי בסין. הגעתי לארצות הברית ופה יש עכשיו יום רביעי ואני לא בחלל, אני פה יש חובה של תפילה. עכשיו, יש הרבה פוסקים שככה פוסקים, למשל הרב מאיר ברנסדורפר פוסק ככה, שאלות ותשובות בצל החוכמה פוסק ככה, וישנם עוד פוסקים שפוסקים ככה, לעומת זאת יש כאלה שחושבים אחרת. לעניות דעתי, מהשולחן ערוך של אדמו"ר הזקן, ברור. סימן א' סעיף ח'. בסוגריים. אם קורה ההפך, אתה טסת, ולא נהיה לך שבוע של 8 ימים, נהיה לך שבוע של 6 ימים. נעלם לך יום. זה בסדר. אז אתה לא חייב, זאת הוכחה שדווקא יום נוסף כן צריך. נכון, אז זה בדיוק מה שטענתי. טענתי שיכול להיווצר מצב, היה מישהו שכתב לרבי, אז מה, אז יכול להיות מצב שבן אדם ייסע סביב כדור הארץ ולא יהיה לו שבת? כן. אז הרבי אומר לו, מה אתה מתפלא? כן, יכול להיות. כן. על הירח יש שבת? שוב, על הירח יהיה שבת כמו שלאילן רמון היה שבת. שבת כזאת היא שהיא פנטסטית. יש קידוש לבנה. לא, זה טוב, אם לא מפירת המלאבה. כן, זה בשביל לזכור את הזה. זאת אומרת, הדרך... כיוון שאתם כבר הייתם בטיסה, לקחתי אתכם כבר לטיסה, אתם כבר בחלל, אז אני שואל אתכם עוד שאלה אחת. אדם עומד תחת הרי האלפין ומרים טלפון לשאול האם הוא צריך לברך ברכה, עושה מעשה בראשית. אבל לא, כן. על הערים הגדולים ועל זה, יש הלכה בשולחן ערוך, שאדם שרואה הערים יוצאי דופן, צריך לברך עליהם, עושה מעשה בראשית, הרי האלפים הם בהחלט ערים יוצאי דופן. אבל השאלה שלי, ומה יהיה עם החרמון שלנו?
הוא כן נחשב אר יוצא דופן? לא. אני אשאל אתכם שאלה, אני לא רואה את עצמי כאחד שבקי בחומרים, אני בקושי יודע איפה אני גר, מה קורה בחרמון, אני לא יודע, אבל אני אשאל אתכם ככה, שאלה כזאת, האר החרמון מסתיים, תענו לי, אני לא יודע, הוא מסתיים במין שפיץ שאי אפשר להגיע אליו, אז הוא לא, להרבה מאוד מהפוסקים הוא לא עומד בקריטריון. צריך את השפיץ? הרי האלפים באמת עומדים, על כל פנים חלקם במין שפיץ בתמונות, אני ראיתי שזה... כל מקום בחרמון אפשר להגיד... חבר'ה, מישהו ממכם היה באיטליה? כן, אני. כן? טייל באיטליה, אני שואל. כן. כן? יש באיטליה ערים משהו? כן. יש, נכון? אפשר לברך על הערים של איטליה? זה גם אלפים, אבל אלפים... זה גם אלפים, יש שם אלפים. זה אלפים של... אלפים של איטליה, מה? אותו אלפים. אותו אלפים. זה שרשרת של ערים. שרשרת אלפים. לא, אבל אין ערים לאיטליה? משהו כזה, בלי שווייץ. אינדי. אני לא בקיא בקושי, אמרתי לכם, אני יודע איפה אני גר. אני רק שואל שאלה. אני רק שואל שאלה, האם אפשר לברך... וואו, האם אפשר לברך עושה מעשה בראשית על משהו באיטליה? למה לא? על הפיצה. מה הקשר באיטליה? הוא להרים. כשנשא שלמה המלך את בת פרעה, אז גבריאל המלך לקח ונעץ קנה בים, ועליו שם את האיטליה של יוון, וזה איטליה. אני יכול לברך על זה עושה מעשה בראשית? הכל הערים ככה. אה? אז כל הערים צריך לברך. כי זה לא היה במעשה בראשית. לא היה במעשה בראשית. אבל גם ברק. באותו הרגע הוא... לא, אבל... אתה צודק, אבל... לא, זה זכר. זה זכר. הברק לכתחילה נתקן על זכר לברקים שהיו איזה... אבל... לא, הערים זה על המיוחד שבהם. אז מה, אז אני אזמין את צולל בונה ויעשה לי אר מבטון, אז אני אברך עליו עושה מעשה בראשית, כי הוא מזכיר לי, כי הוא מזכיר לי את האר של מעשה בראשית? לא. זה צריך להיות על הערים שהקדוש ברוך הוא ברא. אז זה לא פשוט על איטליה לברך. על איטליה של יוון. לא יודע, אתם אומרים האלפים, אני לא יודע באיזה חלק של איטליה זה בדיוק נמצא, אבל אם זה... איטליה נכנסת גם לתוך המרכז אסיה, כאילו. יש לה יציאה על הים, עם הגף יוצא. לאירופה. לאירופה, יש לה רק מגף שיוצא לים. מגף. טוב, חבר'ה, תחשבו על זה. כשאתם הולכים לטיול באיטליה, תחשבו אם אתם יכולים לברך או לא. אני